אתה לא יודע, במבט הראשון. הלאה לירון, הלאה לירון, הלאה. אתה לא יכול... לא נורא, לא נורא, לא נורא. זה גול, לא נורא. לא חזק, אבל מדויק. מי זה פתאום השוער? זה לא השוער שלהם. שרוני, תחק בבקשה. כל מקום שאתה נמצא רק רע. מי שלך? די, כל עצמי? על הצל. הלאה לירון, הלאה לירון! הלאה! הלאה לירון! זה פנדלים כזה קטרגל. הלאה, הלאה!